כניסת הישועות בפעם השמינית לציון הצדיק רבי אליעזר פפו, בעל מחבר ספר פלא יועץ. בכל שנה ושנה הישיבה הקדושה יוצאת עם מספר מטוסים לקבר הצדיק לעורר רחמי שמיים על הכלל ועל הפרט. הטיסה תהיה בהשתתפות מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב יושע יוסף פינטו שליטה. טיסה מישראל תצא בי"ב לחודש אלול הבא עלינו לטובה, וטיסה מניו יורק בי"ג לחודש אלול הבא עלינו לטובה. הקדוש ברוך הוא ישמע תפילותינו ויכתבנו לספר חיים טובים שלום.